האש המדורה, כתבה ריקי זקן. צהוב, כתום, אדום, צבעי האש דולקים היום. נצא החוצה ונחגוג את חג המדורות. צהוב, כתום, אדום, אשן בכל מקום. ילדים סביב המדורה שרים לאש, זורקים ענף, מוסיפים עוד קרש. צהוב, כתום, אדום, גם אני הדלקתי היום. צבעים על ציור, מדורה משלי, והצבעים נהדרים. סידרנו מעגל אבנים, העמדנו אקרשים. הדלקנו את המדורה וצבעיה זוהרים. צהוב, כתום, אדום אל המרומים, צבעי האש אל השמיים עולים.